אברהם אבינו ושרה אמנו חיכו לבן משותף במשך שנים רבות. רק כשהיה אברהם בן 100 ושרה בת 90, קרא הפלא ונולד להם בנם יצחק. נס הלידה המופלא התרחש דווקא בעיר גרר, שעל פי החוקרים הייתה עיר בחבל עזה, ושם גם חי יצחק תקופה ארוכה של חייו. כשרצה לצאת משם ולרדת למצרים מפני הרעב, ציווה אותו השם גור בארץ הזאת, וכפי שהסביר הרמב"ן, יישאר דווקא כאן בעזה בארץ פלישתים, וזה יהיה סימן לבניך שגם הם ירשו את חבל הארץ הזה. בעקבות ציווי השם השתקע יצחק אבינו בגרר, חפר בארות, זרע את האדמה ומצא 100 שערים, כלומר יבול עצום והצלחה כבירה. 3,800 שנה לאחר מכן, העיר המקראית גרר כבר לא קיימת, בארות המים כבר התייבשו, אבל אנו בניו של יצחק לא שוכחים את זכותנו על חבל הארץ הזה.